וואי, ואני אסביר להם למה השעה. זהו, צהריים טובים. טליה פריאל, מדברים ישראלית, לוס אנג'לס. צהריים טובים יותר בחוף המזרחי שלנו, וממש מאוחר בלילה בארץ הקודש היפה והטובה. למה השעה הזאת, אתם שואלים? למה היום המיוחד הזה? אז זהו, אז תכף אלעד יציג את עצמו ואת הסיבה שהוא פה. נראה לי שזו סיבה מחולקת לכמה וכמה, אבל רק הבוקר, בשש בבוקר הוא נחת. אז אם אתם רואים בריחה של ג'טלק, רחמים, סבלנות, עוד לא תקף אותו. אלעד שטאמר? כן, אלעד אלעד שטאמר, שטאמר. נכון. טוב, כמה זה לא טבעי לראות את הפנים שלך, לחשוב שאתה כאילו רק עכשיו סיימת תיכון או צבא, ככה זה נראה. ככה זה נראה? איזה כיף. ככה זה נראה. ולהגיד פרברים, כאילו אתה אומר, מה? הבנתי, התחלתי ישר מהפאנץ'. תקשיב, זה מה ששאלו אותי, מה זה פרברים? פרברים זה לא של ההורים שלנו? אמרתי, כן. וואל, כן, כנראה יש דברים שלא נסליחם, אז בוא נעשה, קודם כל הגעת אלינו עכשיו, ממש הבוקר, כי יש לך הרבה דברים אחרים שקשורים לפעילויות שלך, שנדבר עליהם אחר כך, אבל גם יש לנו מחר בערב ערב שאנחנו נהנה מגם שירה ישראלית טובה. בוא נתחיל מהפרברים וננפץ את זה כבר, להעיף את כל מי ששאלה אותי. איך בן אדם כל כך צעיר, שבטח השירים היו לפני שנולדת, או הרבה כשהיית לפני, ילד? הרבה לפני שנולדתי, הפרברים התחילו בשנת 1960. אפילו לפני שאני נולדתי, חברים, אני כן. נולדתי ב-1984. Okay, עכשיו, את אומרת תיכון וזה, זה נורא כיף, אני שנה הבאה בן 40 כבר, אבל... כן, כן, זה... גדול. אבל החיבור לפרברים הוא לא סתמי מבחינתי, זאת אומרת... גדלתי קודם כל בבית, הדברים האלה אם הם לא מגיעים מהחינוך בבית, הם לא מגיעים לגמרי. בשום צורה אחרת. ואבא שלי, זכרו לברכה, הוא היה גם מדריך מאוד מאוד גדול לריקודי עם, והוא גם אח של אפי נצר. אז אפי נצר, אפי נצר בתור דוד שלי, ואבא שלי שתמיד עסק בריקודי עם, שזה תמיד המוזיקה הכי שורשית והכי ישראלית, זה מה ששמעתי בבית רוב הזמן, וגם מהצד של אימא שלי, שהיא מאוד מאוד תמיד הייתה מחוברת למוזיקה ארץ ישראלית. אז בפטיפון אצלנו בבית היו תקליטים של הפרברים ושל הדודאים ושל גשר הירקון וכל מה ש... כל מה וזה שהולך עם גדל. זה, ולהקות צבאיות, כן, ולהקות צבאיות, ופה ושם איזה משהו לועזי, איזה קווין כזה, אבל בגדול... מוזיקה ישראלית. וכשהייתי בן 10, מסתבר, אגב, זה משהו שלא זכרתי בעצמי, אבל אימא שלי פתאום, כשכל הנושא הזה עם הפרברים התחיל לרוץ קדימה, פתאום הזכירה לי, אומרת לי, כשאתה היית בן 10 ושמענו תקליט של הפרברים, אז אתה אמרת שאתה רוצה להיות פרבר בעצמך, אמרתי. היום הזה wishful thinking. זהו, זה ממש מחשבה שיוצרת מציאות, ובלי שבכלל התכוונתי לזה, כאילו בעולם של היום, בעולם שאני מודע לדברים, זה, שכחתי מזה בכלל. אבל זה קרה. הפרברים, כמו שהתחלתי להגיד, נוסדו ב-1960. יוסי חורי, שהוא המייסד המיתולוגי של הצמד, וגם האיש האחראי על רוב העיבודים המוזיקליים של הצמד, ובירת השירים וכל הדברים האלה, הוא הקים את הצמד עם ניסי מנחם, זיכרונו לברכה גם, נפטר לא כל כך מזמן, שהוא היה 17 שנה בצמד, ועזב, הוא חזר בתשובה והוא פנה לחיים אחרים, ואז יוסי גייס את אורי הרפז לצמד, ואורי הרפז שהוא איש, פשוט איש מדהים, גיטריסט וירטואוז, מוזיקאי בחסד עליון, ומעל הכל יש לו נפש כל כך יפה וצנועה, וכל כך כיף לעבוד איתו. בפרברים. מה? כמה זמן אורי בפרברים? אז אורי היה 37 שנים, שזה בעצם הוא היה הכי הרבה זמן, לייפטיים. כן, ממש לייפטיים. זה מצחיק, אנחנו רואים את זה בהופעות, אורי תמיד אומר, אני שירתתי 37 שנים בצמד הפרברים, ו...
ואז אני תמיד אומר, אני בסך הכל בן 39, זאת אומרת, יש איזה, זה קוריוז כזה, זה אשכרה לייפטיים, במיוחד אם את מסתכלת על זה מהנקודת מבט שלי. ואורי עזב ב-2015, הוא נפרד מיוסי, והוא פשוט רצה ללכת לדרך עצמאית משלו. יוסי חורי מצא לעצמו שותף נוסף, חגי רחביה, ואיפשהו בתקופה של הקורונה וכל הדברים האלה, יוסי פשוט הפסיק להופיע. הוא גם כבר מבוגר, והוא לא מופיע יותר. אפשר להגיד שהוא תלה את הנעליים שלו. ואורי הרגיש שלא יכול להישאר וקום במקום הנפלא הזה של הפרפרים. היום רגשית. נכון, זה מוסד, ואי אפשר לתת למוסד הזה להיעלם. ואז בעצם הוא פנה אליי שאני אצטרף אליו, אבל ההיכרות שלי עם אורי מלפני, כי כשאורי עזב את צמד הפרברים, אז אני יצרתי קשר עם אורי, כי אני מדריך ריקודי עם, הלכתי בדרך של אבא, ואמרתי לו, אני רוצה לבנות תוכנית שאנשים רוקדים ריקודי עם, אבל כמו פעם, עם מוזיקה חיה, מה שהיום כבר פחות רואים, היום כל המוזיקה נמצאת על מחשב, כמו עם די-ג'יי במסיבה. אני אוהב מוזיקה חיה, אני רוצה שאנשים ירקדו, אני ספציפית רוצה שאנשים ירקדו שירים של פרברים, אבל זה אומר שצריך לשנות טיפה את השירים, להתאים אותם לאיך שרוקדים אותם, להוריד קצת קטעי מעבר, כן, להגביר קצת את המהירות של השירים. הוא אמר לי בסדר, והתחלנו לרוץ עם התוכנית הזאת. בהתחלה הוא היה אמור להופיע לבד, כשהוא מנגן ויש כאילו עוד גיטרה מוקלטת שהוא הקליט מראש, כן. ברקע, כמו פלייבק כזה. הוא הכין ממש את התוכנית עם כל השירים, ואני ביקשתי ממנו לעלות איתו לשיר שניים. ועליתי איתו לשיר שניים, זה היה בהר הגלבוע ועל העיר הפוטיונים, פשוט נשארתי איתו על הבמה והמשכנו עד סוף המופע ביחד, וזה הפך להיות כזה תוכנית שלנו. מעצמו זה קרה. מעצמו זה קרה, וקראנו לזה רוקדים הפרברים, וככה נהיה חיבור עם אורי, ואחר כך לימים כשיוסי הפסיק להופיע, החלטנו למלא את החלל הזה בעצמנו ולהמשיך את המורשת בתכלס, כי מדהים. אסור שהדבר הזה ייעלם. יש דברים שאסור לתת להם להיגמר. נכון. יש דברים שצריך פשוט, זה נראה לי כמו מוזיאון שמנציחים דברים. אתה יודע, אני לפעמים שאני בענייני בית, כשפעם ביוצא לי, אני שמה ביוטיוב את המיטב של חווה אלברשטיין. זה דברים שאימא שמעה, את חירותי וכמו צמח בר וכאלה. וכל מי שנכנס אומר לי, תגידי, מה, את בסדר? את בסדר? ואני אומרת, מאוד, מאוד. זה כאילו דברים שאסור לתת להם ללכת. זה לא יכול להיות. חווה אלברשטיין היא המלכה האם של המוזיקה העברית, מה זאת אומרת? אבל יש דור שלם, קם דור שלא הכיר את יוסף. קם דור שלא ידע את יוסף. לא יודעים, אבל מי שגדל על מוזיקה, אנחנו די מקבילים. גם אצלנו בבית היה ריקודי עם, ההורים שלי שניהם, כאילו גם אצלנו, אנחנו די מאוד מוזיקה וריקודי עם גם בבית. איזה יופי. אז התלבשת על הפינה של הפרברים, כן. ואיפשהו בין אהבתך לריקודי עם, לאהבתך למוזיקה, אתה נשוי לשתי נשים. זאת טובה וזאת טובה. את מי אתה מעדיף? אני לא יכול לבחור אחת על השנייה. זה גם, זאת הסתכלות נורא שונה בשני כיוונים. הצד של הריקודי העם, הוא מלווה אותי מאז שאני זוכר את עצמי. זו המורשת של אבא שלי, וזה משהו שהוא חלק מהבית. הצד של הפרברים הוא מקום שבו אני מפתח את עצמי וחוקר עולמות חדשים ונחשף לדברים חדשים. כל דבר הוא מרגש בצבע אחר, בצורה אחרת. אני לא יכול להשוות בין שתי החוויות האלה, אני רק יכול להגיד שבעצם יש גם את המקום שבו החוויה נפגשת, כי אנחנו גם עושים את זה לריקודיה, ואז זה בעצם כזה שלם, נורא נחמד. כל אחד בעצם עונה, כמו שאני שואלת, שאלתי, מי זה הייתה האחרונה, סופי צדקה, או לא זוכרת מי, מה את אוהבת יותר, לקריין, לבמה, לכתוב, לשיר?
אז היא אומרת לי, טליה, אני לא יודעת לבחור, אם יש לך 4 ילדים, את מי את אוהבת יותר? את אוהבת את כולם. כאילו, אתה באמת... אבל זה to be lucky, אלעד, לדעת להיות מסוגל להרים חיים מדברים שאתה אוהב. נכון. זה להיות מבורך. אתה לא נאלץ ללכת לעשות עבודה שאתה לא אוהב. לגמרי, לגמרי. כיף זה. המחשבה על לשבת במשרד לצורך העניין, היא עושה לך צמרמורת? גורמת לי לגירות בכל הגוף, זה וואו. משהו שאני לא, אני גם מאוד היפראקטיבי ומאוד כזה, כל הזמן חייב לזוז. אני לא יכול לראות את עצמי בעבודה, נקרא לזה, רגילה. כן. וזה באמת, אני מרגיש בר מזל, מזל, לגמרי. מבורך באמת מפי עליון, כי איזה כל מה זכות. שאני... איזה כן, זכות כן. זה. תגיד, כן. אתם רק נוגעים בשירים בקלאסיקות של הפרברים, או אתם כותבים חדש, מייצרים חדש, ממשיכים את היצירה? זאת שאלה מצוינת. בגדול אנחנו עושים את תודה לך. השירים, אנחנו עושים את השירים המוכרים והאהובים שהקהל אוהב. אחד הדברים שאנחנו אוהבים והכי שמים לעצמנו בתור מטרה, זה לשמר את התחושה כשהקהל מגיע להופעה, שהקהל יחווה את ההתרפקות הזאת על הנוסטלגיה המדהימה הזאת. ואין היום כל כך הזדמנויות לדעתי לאנשים לצאת למופע שהוא מביא את החומרים האלה, שירים כל כך, יש פה ושם, כן יש הופעות, ויצא לנו להיות דודו זכאי ודורית ראובן, יש להם הופעה מדהים ביחד, זה ויש שידור כל... יפה. כן, אגב, זאת חזרה, זה שילוב שהיה קיים פעם, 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 באמת? וכאילו, כן, איחוד כזה. איזה יפה. ואני יודע שאסף עמדורסקי עכשיו מעלה שירים של אבא שלו, והעולם הזה כן יש בו איזושהי, יש בו הרבה תוכן, אבל אין הרבה הזדמנויות לאנשים ליהנות מהתוכן הזה אתה בהופעה, מזהה באותו רגע זמן. לנוסטלגיה? נורא, געגוע? המון, מלא, בטח, איזה שאלה. אנשים יוצאים מההופעות האלה בריחוף, ממש באיזו תחושה של ריחוף. ודווקא אני חושב הפשטות של פעם, שתי גיטרות, שני קולות ששרים בהרמוניה ומביאים תוכן אמיתי, זה משהו שאי אפשר לנצח אותו, ולכן אנחנו לא מרגישים צורך לחדש. להפך, אנחנו מאוד אומרים על מה... נשענים על המקור, וגם ציינתי את יוסי, העיבודים של יוסי חורי, שהוא עשה את רובם באמת, זה מושלם, לגעת בזה זה פשע בעיניי, אני חושב שזה צריך להישמר, ויש פה ושם דברים שאנחנו מביאים את עצמנו, כן? זה לא שאנחנו בשוליים איזשהו אבל טאץ'. אני לא נשמע כמו יוסי, אני לא יכול להישמע כמו יוסי, יש לי את הקול שלי, יש לי את ההגשה שלי, ואורי זה אורי, אז מי ששומע את אורי זה כבר פרברים, זה כבר שם, מה שעוזר לי מאוד להכניס את עצמי לתוך המשבצת הזאת. אז לקחנו, יש נגיד זר של נרקיסים. זה שיר שהפרברים בניצוחו של יוסי לא היו שרים באופן. כי זה לא שיר של הפרברים, זה שיר של רן אלירן, אבל היה איפשהו באיזשהו תקליט עיבוד שהפרברים עשו לזה, שהוא קצת יותר כזה לטיני ג'יפסי קינגס בתחושה שלו וזה. אז אורי ואני העלינו את זה כשיר, אנחנו אפילו פותחים עם זה את המופע. אז אנחנו כן עושים כמה דברים שלא היו לפני, אבל אנחנו לא רוצים, לא מרגישים צורך להביא עכשיו שירים חדשים. אני לא יכול להגיד שאם תיפול הזדמנות ויהיה איזשהו כותב טוב שיביא לנו משהו, לא תפסלו על הסף. לא, לא, אני לא אתנגד. אגב, הפרברים גם קיבלו שיר מאילי בוטנר באחד האלבומים שלו. שיר הוא מקסים, ענק, הוא שיר ענק. מדהים. הוא, אז... אילי עצמו ענק. אני כל כך אוהבת את השילובים שהוא עושה, את החיבורים שהוא עושה, מירן דנקר ועד ישי לוי, והוא חותך כל דבר אפשרי, כל תרבות, כל מבטא, כל... פשוט כן. חותך את כולם. מדהים אגב, בעיניי. אם כבר אילי בוטנר, אז אני חייב להגיד שאני חושב שהוא... הוא דמות מאוד חשובה במוזיקה הישראלית,
לדעתי אילי בוטנר הוא ממש גשר בין אז תרבותי. והיום. בין אז והיום, הוא פשוט מביא את החיבור בין אז והיום. אם את מסתכלת על המוזיקה שהוא כותב, מבחינת המוזיקה, מבחינת האופי, מבחינת המהלכים, מבחינת מה שקורה שם, זה מוזיקה של פעם, והיא נשמעת כמו עכשיו, והוא משתמש באומנים הכי רלוונטיים, וגם לקח על עצמו אומנים יותר ותיקים, הוא עשה שיר עם, עם נורית גלרון, הוא עשה שיר עם, הוא פשוט, וגם עם האומנים של עכשיו, זה, והרכב שיש לו, אין לי מילים, העבודה שהוא עושה היא עבודת Because קודש. אני מסתכלת על, על, על the way he touch, איך הוא נוגע במיתרים. לא מזמן הייתי בהופעה של סנטנה, תקשיב, יש אנשים שנולדו עם הגיטרה, יצאו עם הגיטרה ביחד. אני רואה את היד שלו ככה מלטפת את ה... באיזה שיר, אמרתי, וואו, הוא ממש... הם כאילו יחידה אחת. אני ראיתי את זה עוד לפני שהוא התפרסם, הוא, הרי, הוא היה גיטריסט בכוכב נולד ובכל מיני תוכניות ריאליטי וכאלה, הוא היה גיטריסט של הלהקה שמלווה את, את הזמרים וואו, שמתחרים. הוא פרץ. כבר אז ראו את החיבור הזה שאת מדברת עליו, נכון? כן. חיבור חזק בינו לבין הכלי, זה מדהים. וואו. אז כן, אז אילי בוטנר נתן שיר לפרברים והם הקליטו אותו, זה נקרא קול ממדרונות, זה שיר יפה יפה. יפה. אז אם עכשיו יבוא איזה כותב, הרי... גם הפרברים בתקופה שקיבלו שירים, הם קיבלו שירים מהכותבים הכי גדולים, הם קיבלו שירים מנחצ'ה, הם קיבלו שירים מיורם טהרלב, מאפי נצר, זה תמיד היה נעמי שמר, זה כן. תמיד היה, אז היום אני יכול להקביל את זה, אם עידן רייכל ירצה להביא לנו שיר, מי אני שאני אגיד לו לא, להפך, תביא, חופשי. כן, איזה יופי. אתה יודע מה זה מזכיר לי, שאתה אומר שכאילו צריך לשמור את השירים האלה למרות הכל? נכון שילדים באים הביתה, אפילו אם הם שבעים, ישר מרצים השירים של אימא? שזה אהבה לישן, למוכר, לילדות, לטעמים של פעם. אז גם במוזיקה, אני חושבת שכל כמה שאנחנו שומעים את כל המוזיקה העכשווית, יש איזושהי, יש פינה מאוד חמה בלב לישן, לזה של הילדות, זה נכון, מחמם. נכון, אני גם חושב שהיום המוזיקה היא, גם המוזיקה הטובה שיש היום, היא די חולפת אחרי איזושהי תקופה, זה דברים באים והולכים ומחליפים אחד את השני, ואיפשהו המוזיקה הישנה יותר, היא נשארת. יש לה משקל, יש לה היא משקל. נשארת, היא נשארת. תפתחי כל שבת, תפתחי רשת ג' או תפתחי 103 או כל מיני, וזה. זה מה, זה ממש זה. וכשכל הדברים מסביב כל הזמן מתחלפים ויש את הלהיטים שזזים ובאים והולכים וכאלה, יש עדיין שירים שאין להם זמן. Timeless, זה נכון. זה כן. ageless. זה כן. משהו שהוא... וזה כן מפתיע גם לראות שיש, ויש אנשים בדור שלי שמחוברים למוזיקה. זאת אומרת, זה לא רק אני. אני לא איזה בן אדם יחיד. כן. יש, יש הרבה אנשים שלא נולדו כשהפרברים קמו. ושוב, זה לא רק הפרברים, זה כל ה, כל כל העולם הדור הזה. הוא לדעתי, כל העולם כל שני הזה. העשורים האלה של אז שייצרו תוכן אחר, נוצר, זה היה משהו אחר. כן, הייתי לא מזמן בהופעה של יורם גאון. נייס. קהל מכל הגוונים, מכל הגילים, אתה מכל רואה? הצבעים, מכל, כולם יודעים את המילים, זה לא כולם נס שרים את ליחו. השירים, כולם מצוין. שרים רוזה רוזה וכולם שרים עוד לא אהבתי די, והיינו, ואלף היינו בהופעה. נשיקות לך אהובתי. כן, והייתי בהופעה האחרונה של להקת כוורת. עשרות אלפי אנשים, כולל ילדים קטנים על הכתפיים של סבא, וכולם שרים את השירים. זאת אומרת, יש דברים כאלה. זה מתחיל, אני חושבת, כמו שאמרת, מבית. גם מבית. אנחנו בית שר. אני רואה את הילדה שלי, כנראה לא סתם קראתי לה שירה. היא שרה שירים עוד לפני שהיא נולדה, כאילו ביטלס וכאילו מקום המדינה, כאילו אתה כנראה באמת נולד לזה, פשוט נולד לזה. איך אמרתי לך שהוא דודו זר בא וניגן לך נכדה וכולי, כנראה יש אנשים טיפוסים מוזיקליים יותר. איזה דבר מפלא זה. אבל עכשיו רגע, בוא תספר לנו קצת על הפיזוז והתיזוז, על ריקודי העם האלה, שאתם כולכם, אני לא אגיד מכורים כדי שמירי... לא תפסיק לאהוב אותי, אבל כאילו זה ממש חלק נכבד מהחיים. מי שנמצא בריקוד העם, הוא נמצא
בריקודי עם. זה חלק מהחיים, זה חלק מההוויה, זה המעגלים החברתיים, זה הכל, אוקיי? אני נמצא בריקודי עם מגיל 5. זה, אתה אומר. שוב, זה בגלל שאבא שלי היה מרקיד, אני לא מכיר אחרת, כן? אבל המסלול שלי היה כזה. בגיל 5 נחשפתי להרקדות של אבא, ובמקביל גם, אז היה בית ספר רוקד, זאת אומרת, כל בתי הספר בארץ רקדו. היו ריקודי עם בבית ספר, היה שיעור במערכת עם מורה לריקודי עם. ענק. וכשהייתי בן 9, זה אולי אחת החוויות הכי משנות חיים שהיו לי בעולם הזה של ההרקדות. כשהייתי בן 9, אז היה לנו שיעורים בבית ספר, והיה חופש, והלכתי עם אבא שלי לאיזושהי הרקדה שלו, איזה חוג כזה שמתחילים. הוא אמר לי, איזה ריקודים למדתם בבית ספר? והתחלתי להגיד לו, איזה ריקודים אנחנו מכירים וזה כל מיני. והיה שם בפונדק קטן. אוי, השבוע שרנו את זה עם דודו זהבי. של בני ברמן. רגל מעץ, זה? כן, רגל מעץ. אז זה היה ריקוד חדש. את מבינה? זה לא כמו עכשיו שאנחנו מסתכלים על זה. אז זה היה נחשב ריקוד יחסית חדש. ואבא שלי, המורה, לא הכיר את זה. אני למדתי את זה בבית ספר, והוא ביקש ממני ללמד את הקבוצה. הייתי בן 9. ואני נחרדתי עד עמקי נשמתי. לא ידעתי איך לעכל את הסיטואציה הזאת בכלל. איך שהוא נכנסתי למעגל, איך שהוא זה עבר, אני, אם את שואלת אותי, זה אני, הכל מטושטש לי לגמרי, אני לא יודע להגיד לך איך זה הלך. אבל מאותו רגע הוא כל פעם, מדי פעם, נתן לי ללמד איזה ריקוד, והיה ממשב ממש, את זה עשית טוב, את זה אולי היית יכול לעשות ככה, תראה איך או ככה. מצמיחים, תראה איך מצמיחים ילדים, איך כן, מצמיחים כן. אהבות, תחביבים. כי אם הוא היה אדיש לזה למשל, אז יכול להיות שהיית עושה את זה פעם אחת וזה היה נעלם. זה שהוא נתן שם נכון. משקל ותוכן והערות וואו. כן, אבל זה היה ממש ברור שהוא החליט לבנות אותי בתוך התחום הזה. זה היה ממש חד. וככה התחלתי. רק אתה בבית? יש לי עוד אח צעיר, הוא לא רוקד. הוא לא שייך לתחום. הוא יותר מתעניין באומנות חזותית, הוא מצייר, הוא גרפיקאי, והוא מוכשר בקטע אחר, כן? אבל הוא פשוט פנה לכיוונים שיותר לא, אני משכו אומרת, לא אותו. הצליח לאבא שלך לגרור גם אותו לשם. פחות הסתדר. את יודעת, כל חנוך אחד, הנער, כל אחד והמסע שלו. חנוך הנער על פי דרכו. לחלוטין. וזהו, וכשהייתי נער, אז כבר היו לי כבר כמה חוגים שאני ניהלתי, והייתי אחראי על הריקודים בבית ספר אצלנו, ועוד כל מיני דברים כאלה. ואיך שסיימתי תיכון, אבא שלי מאוד מאוד חלה, ולא יכל להרקיד. ובמשך שנתיים, אפילו דחיתי את השירות הצבאי בשביל זה, לקחתי על עצמי את ההרקדות שלו. כשהייתי בן 17, וואו. שש הרקדות בשבוע, כמויות מטורפות, מאות של אנשים כל ערב, מבוגרים, לא בית ספר, לא נוער, לא שום דבר כזה, ממש כמו אנשים שהולכים היום להרקדות. וזה היה בית ספר מבחינתי, בית ספר ממש לצלול לתוך המים הכי עמוקים שאפשר, וככה למדתי את התחום הזה על כל הכיוונים שלו, וכשאבא חזר הוא כבר החלים קצת וזה, אבא חזר, התגייסתי לצבא, ולמשהו שונה לחלוטין, הייתי חוקר פלילי במצ"ח בכלל, או, מה קשור? לא קשור, אחר כך הייתי בהדרכה והכשרתי חוקרים פליליים והחתימו אותי קבע והייתי נשארתי כאילו גם היה לי איזשהו אופק צבאי, ציפו ממני להישאר קריירה צבאית. וב-2004 אבא שלי נפטר, ב-2008 אבא שלי נפטר באופן די מפתיע, ועשית לי בתוך איזה עולם כזה פנימי חשבון נפש פתאום, כי העבודה שלי בתור חוקר פלילי הייתה מאוד, מאוד מאתגרת ומעניינת ויצירתית, וזה באמת תפקיד מגניב, כן? כן. אבל זה המון התעסקות באנרגיה לא טובה, זה המון נכון. התעסקות בעבריינות ובקורבנות
דברים שהם פחות עשו לי טוב. ונזכרתי בימים האלה שהייתי בארקדוס וראיתי אנשים מחייכים כשהם רואים אותי. התגעגעתי לזה. זה היה לי חסר. אז עזבתי, לא המשכתי קבע, עזבתי את הצבא וחזרתי לארקדות. ומאז אני שם. אתה יודע לקראת, אתה יודע לאן באת? אתה יודע איזה עיר של ריקודי עם מירי פה שזרה? כמה חוקים, בוודאי, כמה בוודאי. אנשים, וכמה לוקיישנים, וכאילו פיזרה את זה בכל מקום אפשרי. אני חושב שבלוס אנג'לס יש הכי הרבה רוקדים, או בכלל בקליפורניה באופן כללי, יש הכי הרבה רוקדים מחוץ לארץ ישראל. זה טוב. אולי גם בדרום אמריקה. דרום אמריקה יש המון המון, אבל קליפורניה היא נחשבת בהחלט מקום שריקודה מאוד מפותח. אני חושבת שכמעט כל ערב, אלעד, כמעט כל ערב כן, יש כן. איזושהי הרקדה במקום אחר, בוואלי, בחלק המערבי, הצפוני, בעיר, בזה, בים, כאילו, כמעט כל ערב יש איזושהי התגודדות סביב הנושא הזה. מתקדמים, נכון. מתחילים, שורות, זוגות, מעגלים, לא משנה כאילו כל החלוקות הפנימיות, אבל ממש כמעט כל ערב יש שירה ישראלית באיזשהו מקום, ואנשים מפזזים בעניין. זה ממש, יש פה מבנה. יש פה, ואגב, אני חייב להגיד שזה משהו שקורה בכל העולם. זה ממש קורה בכל העולם. פה בארצות הברית, בקנדה, בדרום אמריקה, באוסטרליה, בכל המקומות האלה, זה הרבה פעמים, זה גם כולל בתוכו את העולם היהודי או הישראלי. יצא לי להיות הרבה באירועים כאלה גם באירופה, ושם זה תמונה אחרת לגמרי, שם אנחנו מדברים על אנשים שהם כולם גויים, 99%, שהם נחשפו לזה בכלל כחלק מ-international dancing, כאילו הם היו הולכים, באים לאיזשהו חוג כזה שרוקדים ריקוד בלקני, פולקה צ'כית, משהו פולני, איזה ריקוד יפני ואיזה ריקוד ישראלי ואיזה סקוואר דנס אמריקאי כזה לא קשור בטקסס. לזיקה לישראל, לא זיקה לשפה, לא שום זיקה דבר, לתרבות. שום דבר. ועם הזמן הם הבינו שהפולקה הצ'כית, שהיא כבר 500 שנה אותו דבר, לא מצליחה לעמוד בקצב של ריקודים ישראלים שהם מתעדכנים. זאת אומרת, כשיש מוזיקה חדשה יש ריקודים חדשים, עכשיו יוצאים ריקודים חדשים כל הזמן, לשירים חדשים, לשירים של עדן חסון ועדן בן זקן וכל האומנים הכי הכי טריים. ביחד עם השירים של שלמה ארצי ומוש בן ארי, וביחד עם השירים של ישי לוי ואילי בוטנר, וכל הקשת של הסגנונות, וכל הקשת של המקצבים, וגם שירים שהם באים מהעולמות היותר ים תיכוניים, וגם שירים שבאים מעולמות הרוק והפופ, ומכל כיוון שתסתכלי על זה, אז הם הבינו באירופה שהריקודים הישראלים זה עולם, והם נכנסו לזה נורא חזק. וזה נורא נורא מעניין לראות את זה, כי שוב, אין להם זיקה לישראל, זה לא כמו שאני מגיע לפה, והנה אנחנו עושים את הרעיון הזה בעברית, אם הייתי צריך לעשות את הרעיון הזה בקהילה של אנשים שרוקדים בצרפת, אז זה היה צריך להיות בצרפתית, כי אין, זה לא... נכון. שם זה חוג ריקודים, זה כמו שיכול להיות חוג ג'ודו או חוג מקרמה. זה איזושהי קהילה שעושה משהו. רק נכון. אצלנו יש את החיבור הזה לשפה, לתרבות, אנחנו ככה... יש אצלנו קודם יש כל המון אנשים ציונות. פה. יש לנו קהילה גדולה מאוד ישראלית פה. יש פה קהילה ישראלית ענקית, יש המון אנשים, וזה חיבור, זה חיבור לילדות ולשורשים, וזה חיבור גם ממש. למה שקורה בישראל כרגע. ממש. כי אנחנו מגיעים לפה, והרבה אנשים מגיעים לחופשות או לביקורים בארץ, ובאים להרקדות אצלנו. זאת אומרת, זאת קהילה שהיא פועמת, היא עובדת, היא מאוד מאוד חיה. אתה גם מנווט בין, זה לא סמינרים, איך קוראים לזה? כל הסופי זה שם, קמפ, מחנות, קוראים כן. לזה, או קמפ, יש בכל מקום אתה בעולם, גם יש לזה שמות אחר. מנווט מרקו פולו בכל העולם אתם נוסעים למחנות האלה? כן. חוקרי יבשות? מרקו פולו כן. פשוט? את לא מבינה כמה שדות תעופה כבר ראיתי. בהרבה מקרים אני לא יוצא לי יותר מדי לראות את המקומות, אבל כן, המון. המון מקומות, שוב, בכל העולם, בכל היבשות, בכל מיני סגנונות. אפילו סין, סינגפור, מקומות שבהם את
בחיים לא היית מדמיינת. אז מה קרוב? מה כן בקרוב? עכשיו, קודם כל, באתי לפה בשביל זה. יש לנו בסוף שבוע קרוב את האירוע פה. זה מה מתחיל זה פה, מחר, בלוס אנג'לס? פה בלוס אנג'לס, כן, זה מתחיל מחר עם ההופעה שיש לנו פה, וממשיך שבת ראשון, לא הייתי קורא לזה קמפ, יותר כזה כמו וורקשופ, עם כן. ריקודים חדשים ועם הרקדות ועם הכל. מחכים לך? הם מחכים תענוג, לך, איזה זה כיף זה. תענוג, תשמעי. איזו הרגשה טובה שאתה מרגיש שצמאים להגעתך. נכון. תענוג. אבל אני חייב להוסיף עוד משהו בהקשר שדיברנו על אירופה, כי יצא לי עכשיו להיות, ועכשיו זו תקופה די מאתגרת, כן? תקופה מאתגרת להיות בישראל, תקופה מאתגרת להיות ישראלי או יהודי שחי בחו"ל. מאתגרת anyhow, כאילו בוא. זו תקופה מאתגרת, לא משנה איפה אתה נמצא, כל עוד יש לך איזשהו קשר למה שקורה. ויצא לי להיות בהולנד ממש 3 שבועות אחרי שהתחיל כל הדבר הזה. זה היה ממש, זה עדיין היה אוקטובר, זה עוד היה אוקטובר, זה היה ב-29 לאוקטובר לדעתי, ואז נסעתי לשם ברגשות מאוד מעורבים. זאת אומרת, איך אני יכול עכשיו בכלל להתעסק בלרקוד, כן, אחרי מה שקרה, נכון. אחרי מה שקרה, קודם כל אחרי בארץ. כל מה שאנחנו חטפנו בשבעה באוקטובר, אבל כבר היינו בתוך מלחמה, וכבר העולם התחיל לדבר, זה כבר היה אחרי השוק הראשוני, שעוד לא כזה העירו לנו על יותר מדי דברים, אבל אחרי שבועיים, שלושה, פתאום אנשים התחילו לחזור לעצמם, כן, העולם חזר לסורו, אז ה-BBC והסקאי וכל הרשתות האלה חזרו למדיניות החד-צדדית שלהם, ואני מגיע להולנד, למקום שהוא בין אנגליה ובלגיה, כאילו שיא המעוז, של האנטישמיות, ואני לא מתבייש להגיד את זה, כן, אבל נפגשתי שם עם משהו כמו 70 אנשים שבאו בשביל לרקוד, ריקודים ישראלים. התחלנו את המחנה הזה בשעה של, קודם כל הדלקנו נרות, עשינו כזה נרות בצורה של מגן דוד, הדלקנו אותם, קודם כל לזכר הנרצחים והחללים, ושנייה אחת כדי ליישר קו עם כל מה שקרה, ועשיתי להם שעה של הסבר, הרצאה, ממש הרצאה, איך הדברים נראים מהצד שלנו, כי הצד שלנו לא נשמע. והצד השני נשמע בצורה מעוותת. אז אין תמונת מצב אמיתית לאף אחד בעולם. איך כולנו רק, נהיינו שגרירים? ותמיד אמרתי ש... כולנו נהיינו שגרירים בשנייה. התחלתי את ההרצאה הזאת ב... עד שלא הלכת חודש בנעליים של מישהו, אין לך שום זכות להעביר עליו ביקורת. וממש הסברתי להם את הסיטואציה, הסברתי להם מה קרה, ונתתי להם זמן של שאלות. תשאלו אותי כל מה שאתם רוצים, כי אני רוצה לגמור עם זה ולהתחיל את המחנה. ידעתי שאם לא נעשה שיחה כזאת בתחילת המחנה, מה שנקרא, יש פיל בחדר. יש יש פיל פיל בחדר, בחדר. יש פיל בחדר וחייבים לטפל בו. כי אחרת אני יודע איך זה יהיה, כל ארוחת צהריים שאנשים ישבו איתי וישאלו אותי את אותם השאלות, ותהיה לי את אותה שיחה עם כל אחד ואחד, ואני לא רוצה את זה, אני רציתי לגמור עם זה, וגם אני הייתי צריך ניקוי ראש. זאת אומרת, אני אחרי 3 שבועות בתוך הזוועה הזאת, גם אני הייתי צריך ניקוי ראש, גם אני, לי גם הייתי צריך שינוי אווירה, וחזרתי משם מאוד מחוזק, והאנשים שם, הם פשוט קיבלו תמונת מצב אחרת לגמרי על הדברים. והם התחילו לעקוב ברשת אחרי אנשים אחרים. כי אמרתי להם, אתם יכולים להמשיך להישמע על התקשורת שלכם, אבל אתם יודעים שהתקשורת שלכם היא חד צדדית, או לפחות מראה חלק מהדברים, ומראה את זה בדרך שבה הם מתבקשים להראות את זה, כן? אנחנו יודעים בדיוק מה קורה. בואו תסתכלו באינסטגרם אחרי זה וזה וזה וזה. תעקבו, נתתי להם ממש שמות של אנשים להסתכל על התוכן שלהם, ופשוט היו בהלם. לא רק ממה שקרה, אלא בהלם מכמה מהאמת לא מגיעה אליהם. איך העולם מסלף את הכל. אני דיברתי עם חברה על זה, ואמרתי לה שלדעתי,
אני לא יודעת איפה זה עובר מבחינת אחוזים, אבל יש איזשהם כתבים של רוע וברות. נכון. ולכל קהילה שאתה הולך, אתה אומר, או, פה יש יותר ברות מרוע. אתה יכול לקרוא אותם, פה לא, פה הם סתם, הם מכירים את האורחות, אבל סתם, יש בהם איזושהי שנאה, יוצאת להם משהו מפלצתי מהפנים, איזה רוע כזה. אתה מטייל, ואתה אומר, באמת יש, אם אין עוד אפשר לעבוד עם הברות, כי אתה מפנה אותם ל... כאלה שמדברים ומראים לשני הצדדים, אתה אומר, או, make sense, אנשים מקשיבים. אבל אלה שהם אכולי שנאה ורוע, נכון, זה זה נכון, זה נכון, סף ונתקלתי הלב. גם בכאלה, נתקלתי גם בכאלה, ברור. והרגשתי את זה בשאלות שהם שאלו אותי. אבל זה בסדר, תשמעי, אם יש משהו שלגדול בישראל מלמד אותך, זה להיות מאוד מאוד חזק, ומאוד מאוד עמיד, וגם לדעת לענות לכל דבר. תמתין. מסכימה. משהו בתרבות הישראלית הוא ש... לכל דבר אנחנו יכולים לתת תשובה. אני מסכימה לגמרי, אנחנו עושים אחרת, אנחנו בנויים אחרת. אנחנו בנויים אחרת. בואי, אנחנו כולנו מסיימים את הבגרויות שלנו והולכים להילחם. זה משהו שאין לו מקבילה בעולם המתקדם. יש לזה מקבילה בעולמות אחרים, בעולמות שלישיים, במדינות חשוכות, במקומות כאלה. אין לזה מקבילה אחרת בעולם המתקדם. זה לא משהו שקורה בשום מדינה מתקדמת. אנחנו גדלים בתוך זה. אתה יודע, נכון. יש כמה שנים של תיזהרו באוטובוסים, יש כמה שנים של תיזהרו סכינאים, יש כמה שנים של תיזהרו אתרים וחפץ חשוד. יש כמה שנים, אתה יודע, אנחנו גדלים, אנחנו, מסע חיינו שזור בהתפתחות הטרור. אז אנחנו כאילו יותר alert, יותר זהירים, יותר, העיניים יותר, אתה יודע, היינו פה חודשיים, והייתה אזעקה באיזה דריל, סתם באיזה, בקניון. כולם ממשיכים ללכת, וזה הילדה שלי, ואני התכווצנו, אמרתי, לא, זה לא אמיתי, זה לא רודף אחר היד פה, זה לא. כולם ממשיכים, ואני מסתכלת על שירה, ושירה מסתכלת עליי, לא האמנו, הם בכלל לא מבינים את המשמעות של אולי קרה משהו, שלהם זה רק תרגיל. ואני אומרת, תראה איך אנחנו מקודדים בקטע הזה של להיות אלרט, ממש... קפאנו, פשוט קפאנו. בואי, אני כולם רגיל. עכשיו נסענו פה בוואלי, ועוברים מעלינו כל הזמן מטוסים, ואני רגיל, אני רגיל להסתכל על המטוס ולהגיד, זה מטוס של תיירים, או שזה או F-15? צבאי, זאת אומרת, או... אצלי מעל הבית עפים רק מטוסי קרב, כן? אין, אנחנו לא בנתיב הזה בכלל. זו גם שפה שרק אנחנו מכירים. אמא נכון? שלי, שנים את הגרה בבאר שבע, באמצע שיחה את האזעקה, את הרצה עם הטלפון לחדר האטום, מחכים, ואז היא אומרת, לא, לא, זה נפל בשטח פתוח. ואני אומרת, האם עמדנו, בסדר? היא אומרת, לא, אנחנו לומדים לזהות. לא, זה רחוק, היא אומרת, זה באזור רעת. כי אתה מבין את ה... איך כל אחד יודע? עכשיו היו כמה ימים של גשם, ואנחנו יודעים להבדיל בין הרעמים לעירותים. זאת אומרת, זה משהו שהוא... עכשיו, את נורא צודקת, שאת אומרת, כל הדורות גדלים ככה. זאת אומרת, אני, כשהייתי ילד קטן, אז הייתה מלחמת המפרץ. אני זוכר את עצמי בילד בן שבע, האחריות שלי הייתה לשים לאחי הצעיר את הברדס, כי הוא היה קטן מדי למסכה, ואת הסמרטוט מתחת לדלת, כי פחדנו מגזים. נכון, בביולוגי, נכון? בכימי ביולוגי, נכון? וכן, ודור אחרי זה זה כבר היה אוטובוסים, ודור ואנחנו אחרי זה זה... למדנו בבית ספר, בחפץ חשוד, אל תיגע, פן תיפגע. אל תהיה בדיוק, נכון. לא, היו עטים, היו כזה, היו, אמרו, אסור לגעת, כי זה פצצות. זה, כשאני, כל, אמרתי לך, כל עשור הביא איתו, ככה גדלנו, ככה התקדמנו. חד משמעית. ופה אני חושב שאנחנו צריכים לבוא לידי ביטוי באיזושהי צורה. זאת אומרת, אני חוזר רגע לעולם של התרבות ושל המוזיקה ושל הריקוד וכאלה. היו הרבה אנשים שיצאו בביקורת. איך אנחנו יכולים לרקוד, איך אנחנו יכולים, כי הרקדות עובדות עכשיו, אנשים חזרו לרקוד, איך אתם יכולים, זאת אומרת, הם מצפונית, עדיין חיילים נהרגים, עדיין יש חטופים בשבי, ואני גם חשבתי ככה בהתחלה, זאת אומרת, אני אמרתי לעצמי, אני קודם כל לפני השביעי בנובמבר, שיעבור לפחות ה-30 יום אבל הלאומי,
כי הייתה פה טראומה לאומית והמדינה הייתה באבל, לא משנה אם אנשים יגידו או לא יגידו את זה, אז לפחות עד השבעה בנובמבר, שיעבור חודש, אני לא מתעסק בהרקדות. מה שכן עשיתי זה שירה בציבור וקבלות שבת בכל מיני בתי מלון, בהתנדבות למפונים מהדרום ומהצפון ומכל מה... אמנות מגויסת לחימה, כן. לגמרי. והגעתי למקום שהיו שם מפונים מבארי. אוקיי? ואני לא חושב שיש איפשהו מפונים שהחוויה שלהם יותר קשה מאנשי בארי וכפר עזה והאזור הזה. כן, באזור ההוא שנפגע. האזור הזה, כל עוטף עזה והצבאות שקרו שם, והייתה שם מישהי באמת שהיא שרדה, כן? היא הייתה שם, היא הצליחה להתחבא, היא הייתה מחופרת וניצלה, ואני מגיע לשם, ובאמת לא יודע מה לעשות. זאת אומרת, מה לשיר? מה אתם רוצים? אז שאלתי אותה, מה אתם רוצים לשיר? אמרו לי, תקשיב, כל מי שהיה פה לפניך, עשה לנו יום הזיכרון, הרגתם אותנו. אנחנו לא רוצים את זה יותר. כולם באו כאילו, כן, יש מלחמה, אז כזה... לשיר שירי עצבות ומלנכוליה. הם אמרו לי, לא, אנחנו רוצים שירים שמחים, אנחנו רוצים שירי תקווה, ואנחנו רוצים להרגיש כמו בני אדם עוד פעם. אנחנו לא בני אדם, אין לנו בית לחזור אליו. הטראומה שהם עברו שם, אנשים קברו את כל מי שהם אוהבים, או שמחכים להם שיחזרו מעזה, כן? אז אמרו לי, אנחנו צריכים שתהיה פה שעה, שעה וחצי, שלא נחשוב על זה יותר. נכון. זה מה שאנחנו צריכים. וכשזה קרה, אז אני קיבלתי איזה סוויץ' בראש מהדבר הזה. אני יצאתי מהאירוע הזה עם תובנות, אמרתי, אוקיי, עכשיו השליחות שלי זה באמת לשמח אנשים, ואני באמת האמנתי, באמת באמת האמנתי שאנשים לא מסוגלים להכיל שמחה עדיין. וטעיתי. גיליתי שהם צריכים את זה. הם צריכים את זה, וזה לא בקטע של שמחה עכשיו, חגיגה וקרנבל. גם חנוכה לא היה איזה חגיגה בחרת גדולה. בחיים. אבל בחרת בדיוק. בחיים. בדיוק. צריך להמשיך. אנשים צריכים לחבר את עצמם רגע למתען, לקבל אנרגיה כדי להמשיך להתמודד עם מה שהם מתמודדים איתו. אני אז מסכימה. זה שאנחנו נעשה עכשיו ריקודים או שירה או כל דבר כזה, לא מוריד כהוא זה ממה שקרה. נכון. להפך, מסכימה להפך, לגמרי. רק נותן לאנשים עוד קצת כוח להמשיך להתמודד עם זה. ולהתנתק לקצת זמן מהחדשות, שזה בכלל, אני, כאילו, אם יש פה מישהו ששומע, תפסיקו לראות חדשות. לחלוטין. אל תראו חדשות. אתם רוצים להתעדכן מה שקורה בישראל, בסדר. תפתחו איזה מבזק פעם ביום, תקראו כותרות, אבל אל, ולשחרר. תסגרו את הערוצים האלה שפתוחים ברקע 24/7. אתה יודע, אלעד, ועדיין יש זכות בחירה. עדיין אתה יכול לעשות ערב של מה שאתה עושה, ועדיין מפונה זה או אחר, יכול לבחור. זה כן מרגיש שרוצה לבוא, וזה לא, וזה בסדר. זה לא משהו מסיבי עכשיו, זה לא אין פה, זה בסדר, יש גם כל אחד מחלים בקצב שלו, אתה יודע, מתאים, זה בסדר, זה, אבל אתה יודע, היה פה דורון ליפשטיין, אח של אופיר, ראש המועצה שנרצח של שער הנגב, והוא אומר לי, טליה, הוא היה בשידור, גם היינו כמה אירועים שלו, אומר לי, טליה, הכאב, אנחנו מרוסקים, אנחנו מרוסקים, הוא איבד את אח שלו, שני אחיינים שלו, כאילו, חצי משפחה. אתה צריך לחיות בשביל אלה שנשארו. אלה שנשארו לא יכולים לראות אותך מת, כי כבר מתו להם מספיק. אתה יודע, זה, ואני מקשיבה לו ואני אומרת, בוא'נה, זה נכון. זה נכון. זה נכון, זה נורא, אבל זה המציאות. בואי, אין לנו ברירה. אין לנו. אין לנו ברירה, ואני אגיד עוד משהו. אם עכשיו אנחנו נשקע בדיכאון, ולא נאפשר לאנשים קצת שמחה, או קצת, אפילו שמחה, בוא נגיד, אפילו הסחת דעת. סחת דעת. זה הניצחון של הטרור. שיצליחו לכבות לנו את האור. טרור נועד לפגוע בנו נפשית. נכון, מנטלית, לחלוטין. ואנחנו חייבים להיות חזקים נפשית. אין לנו ברירה אחרת. מה אני נעשה? מאוד מסכימה איתך. אני מאוד מסכימה איתך, אני חושבת שכל אחד את הבחירות שלו,
אבל בהחלט לאפשר ולהציע שעות הסחה, שעות מילוי מצברים, שעות... אתה רואה מה עשיתי עכשיו? הנשימה, השעות האלה של לקחת נשימה טובה. אוויר, ממש, זה בדיוק, ממש אוויר. בדיוק, בדיוק. אז תקשיבו חבר'ה, בואו, אני לא יודעת מי קנה כרטיסים למחר, לדעתי כבר אין מקום להכניס אף אחד, גם לא פירור, אבל רגע נדבר עם מירי על זה. אז יש לנו מחר בערב אותך, עם הגיטרה, חצי של הפרברים, בגילו עשירית, אבל בפועל הוא חצי. ואחרי זה יש לכם את הריקודי עם שלכם, איזה כיף. לכמה זמן באת ברוטו? אני עד יום שלישי פה. עוד לא תגמור עם הג'טלק ואתה כבר חוזר? תשמעי, יש לנו עוד הופעות בארץ, יש לי תארקדות בארץ, יש לי אישה וילדה קטנה בבית. אני רוצה להיות איתם. צודק. כן. בסופו של יום, בסופו של... צריך כנראה להגיע לגיל מסוים בשביל להבין את זה. בסופו של יום, רכישות ונדלן וחברים וקריירה. בסופו של יום, כשאתה לא במטבחה, את כוס התה שלך תביא לך אישה. בסופו של יום זה המשפחה, זה הבית. תוריד את מדויק. כל רעשי הרקע וכל הבלבולי שכל וכל הזה, בסוף אנחנו באים בלי כלום, אנחנו מסיימים בסוף בלי כלום, וכל מה ש... כל מי שנשאר לחבק אותך וללטף אותך ולהגיש לך כוס תה, זאת האישה שבחרת. מדויק לגמרי, מדויק לגמרי. אז זהו, זה... ברוך הבא. מה אתה תודה. רוצה לעשות שיהיה גדול? מה אני עוד יכול לרצות? שיהיה גדול. מה אני עוד יכול לרצות? עוד אני תקשיבי. יכול, מה אני יכול לבקש עוד? תודה כן, לאלוהים. בסוף, החיבור הזה בין היכולת שלי לתת לאנשים את החיוך ואת התחושה הטובה ו... וזה עם האבהות מצד שני, כאילו נחת. זה מלא, זה זה נחת. מלא, לחבר את המשפחה שלי ואת מה שאני עושה, זה מלא. אתה תעשה לבת שלך מה שאבא שלך עשה לך? אתה אם היא רצית לה תבחר, להגיד בגיל 9? אם היא תבחר בזה, אני אדאג שהיא תקבל את הכלים שהיא שתחשוף צריכה. אותה והיא תבחר. היא כבר באה איתי להרקדות פה ושם, היא שם. אנחנו צריכים דור המשך, אני אומר את זה ככה בזה. זה אולי אחד הדברים שהכי מעסיקים את המחשבה שלי היום בעולם של ריקודי עם, זה מה הלאה. שלא ייגמר, אתה אומר, שלא ייגמר, שלא יסתיים. חייבים, זהו, חייבים להביא דם חדש, דור צעיר שייכנס לשם, שיקח את המושכות, שירוץ קדימה. אבל תשמעי, מה שהיא תרצה איתי יכולה להיות, זה באמת, אין שום לחץ משום כיוון, מה שהיא תבחר, ניתן לה את הכלים ואת החופש ואת ה... בתור הורים שינינו, פעם זה היה, אתה יודע, האמא היהודיה ישר להיות רופא וזה, היום אנחנו רוצים באמת שהם יעשו מה שהם חושבים שהם נולדו לזה, ושיהיו מאושרים ולא על חשבון אחרים. תהיי מאושר בלי לדרוך על אף אחד אחר. פשוט תהיי מאושר, וזה כאילו, זאת ההכוונה, אנחנו רוצים ילדים מאושרים, בריאים בנפשם. אבל זה גם מה שאני עושה. זאת אומרת, יכלתי להיות עורך דין או רופא. זה היה אפשרי, וגם לי יש איזה צד פולני במשפחה, אוקיי? אז זה בסדר, אבל... עדיין רצה את זה, אתה אומר. אבל אני בחרתי בדרך אלטרנטיבית. ואשתי גם. זאת אומרת, אף אחד מאיתנו בבית, מה אנחנו היא לא... עושה? היא מלווה אנשים, בעיקר נשים, אבל כל מי שרוצה, בתהליך ללמוד איך לחיות בריא. נייס. ואיך לחיות נכון, גם מבחינת תזונה, גם מבחינת נפש, וגם מבחינה כלכלית. נייס. היא עושה חיל, איזה כיף. וזה בעצם אומר שהיא עובדת, היא עובדת מהטלפון. זה אומר שאנחנו יכולים להיות בכל מקום בעולם, וגם היה לנו. אנחנו את הילדה שלנו הבאנו בפונדקאות, בגיאורגיה. היינו, וזה היה בשיא הקורונה, בגל הראשון של הקורונה, אז נתקענו שם חודשיים. והיא המשיכה לעבוד. מבינה, אז... וכל, אני לא, לא, הקורונה לימדה את כולם שהכל אפשר לעשות כמעט בכל מקום. הכל בסדר. נכון, סום הפך נכון. להיות להיט, הכל מה, נהיה. אני עובד...
אני עובד בזום כל יום. כן. לא דיברנו על זה, אבל אני גם מלמד תכנות. אני מרצה במכללה, אני מלמד תכנות ויש לי סטודנטים, זאת אומרת, זה אולי הצד היותר ריאלי שלי, היותר מחובר לקרקע. זה הצד הפולני, זה הצד הפולני. בדיוק. אז כן, תשמעי, זה שאני עובד בזום, יש לי סטודנטים מכל הארץ, מה שלא היה יכול לקרות אם הם היו צריכים לבוא לא, לאיזשהו זה קיבל קמפוס. תפנית, זה קיבל תפנית. אנחנו הרדיו ב-16 למרץ, ב-16 במרץ 2020, סגרו את הרדיו. ואז כל אחד מאיתנו, הוא פתח אולפן אוטומטית, עזרו לנו להרים אולפנים, ומאז בעצם אנחנו לא מראיינים רק את אנשי המקום, אלא אם כבר זום, אז למה רק אנשי המקום? אז בפתאום זה נפתח לחצי עולם, לכל העולם. מטורף. בדיוק, בדיוק, זה מטורף. הכל, זה עולם, עולם מדהים ו... ואני אגיד לך, קודם כל, it was a pleasure. אני מאחלת לך הצלחה גדולה. תודה. אנחנו נתראה מחר בערב. זה מה שנקרא לשמור על הגחלת. בין השירים שלא נס לי חם, לבין ריקודי עם, שזה משהו שאנחנו פוחדים שיעלם לנו, אתה מנסה לשמור על הישראליות ככה, ולארגן אותה שהיא תהיה שמורה וארוזה. כנראה זו השליחות שלך. כנראה שכן, לא וזו לתת לזה לעבור. זכות גדולה גם. לחלוטין, לחלוטין. יאללה, ברוך הבא. אתה בטח תנוח עוד מעט, כי הג'טק אלוהים ישמור. ואנחנו פה, בשבילך. איזה כיף. תענוג. איזה יופי. כיף. תודה רבה על הזמן שהסכמת לנו, ושיהיו רק שמחתי. דברים שמחים וטובים. ברוך הבא ללוס אנג'לס. תודה רבה ביי רבה ביי, רבה. כל טוב. להתראות. ביי.